לא יודע, באמת, היו לי מלא מחשבות על החיים. אני רוצה לשיר לזכר גרי אקשטיין. ואני מתרגש, ומאיר בטח מתרגש. גרי נכנס לאולפן ביפו, הייתי צעיר, בן 27 או משהו. הוא כבר שר את קפטן ג'ק, והוא היה כזה כוכב ככה, הוא היה כוכב גיטרות כזה. לפני שאתה נולדת, אל תעלב, גם אתה כוכב גיטרות. אבל פשוט אתה היית ילד בירוחם, והוא כבר היה סטנדרט. ואז שאלתי אותו אם הוא רוצה לנגן בצוותא, משיר צוותא, והוא ניגן את הסולו. אתה מכיר את הסולו שהוא ניגן? אתה זוכר אותו? כן? ניגן? לא, לא, נו, נראה אותך רגע. אתה לא שולט בזה, כן? מישהו ילווה אותו? עם שירים מיתרון שאיש לא הבין, שאיש לא תפס, ורקד באולם לבדך מקשיבה ובוכה בשבילו. על מה בוכה? שירים זה גיטרות וקצת חלומות. הוא אמר לי בכבוד, אני אשיר לך, זה נשמע שיר נחמד מאוד, הוא ארוך? אמרתי לו, הוא אחד הארוכים שכתבתי בחיים שלי. מה ששרתי לכם זה רבע הבית הראשון. כן, אחרי השירים אקח אותך, את נראית צעירה ורוח של עיר. הרוח נושבת קרירה וסתרה מנומן, בלה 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 בלה, וידה ותשאל מה שער את זה, אני מלוכית, ואין לה שעות. אמרתי לו, יש גם פזמון. כך עובד לדעת פרדות, מוכן לי השם, היא יודעת אותנו נמור, כן אנחנו. אוי, מי יפה מחר, צד של ילד, עובד נשאר. מי חשב אז שהקהל ישיר יום אחד את השיר הזה? לגרי המתוק הזה, הוא היה איש, איך להגדיר אותו? לא מסרב, נכון? כאילו הוא התגלגל עם המוזיקה. כמה זמן אחר כך כבר עשיתי תקליט אחר, אני חושב, והייתי צריך להשתין, יצאתי מהאולפן, ניסיתי לשיר את פתאום שלו בת, ולא הגיע, לא הגעתי, זה היה נורא גבוה. ואז ראיתי אותו ליד השירותים, אמרתי לו, גרי, כנס, יש לך טנור גבוה, נכון? כנס, תהיה אתה הראשון, אני כבר, I follow the sun, כאילו, אני אלך אחרי.